היי, אני מדבר איתה. הלו, את לא שומעת אותי? הלו. אז מה אם אני תיקח 15,000 סטייק? זה לא מעניין אותי. לקבל מה? את עשית זה? האוכל זה דבר שעולה. אם הנפש שבעה מבפנים, אתה מלא. וואלה, באדם הקדמון לא היו לו 3 ארוחות ביום. זה רק פה החוקים האלה. יריב כמה פעמים. מה העניין עם ג'ימי? טוב מאוד. מה יש לך להגיד לנו לפורים? לפורים? משה כהן, איפה את? למתי. שיהיה כל אחד שמח ומחליף את התקנים שלו. למשל, כל האלה שהם בן זונים הם יכולים להיות בסדר, וכל האלה בסדר להיות שמח. זה מה שאתה. תודה. כן. יש לי משהו להגיד לכם. החיים משולים למכבסה אחת גדולה. אתה מכניס מלוכלך ומוציא נקי. זו המחזוריות של החיים. לא אנחנו קבענו את החוקים האלה, זה מלמעלה. אני לא קבעתי, אל תסתכלו עליי, הנה. אנשים מדברים סתם כי לא עולה להם כסף להוציא אוויר. במקום להוציא, שישאירו את האוויר בתוך הנשמה ויהיה להם מאגר גדול של אנרגיה חיובית. הם כל היום יצחקו ויחייכו אל העולם. טוטו, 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 טוט, טוט. האנשים פה, כולם אחלה. הנה, גם ההוא אחלה, גם ההיא, כולם פה, תאמין לי, יעשו לך גוטה. עכשיו ביאסת אותי, אני הולך מפה, כולם על הפתה של יוחנן. כולם על הפתה. ההוא עם השיני חצייה, הייתי אצלו עכשיו ברעיון, אני שוטף את הידיים שלא יישאר לי מהדבק שלו. למה הוא ידביק את כולנו בשקשוקה שיש לו, אתה מבין? יאללה תתחפף, יאללה תתחפף, יא מניאק. ועל פורים? צלמת סלפח נחמדה, אם היא תבוא לטיול, בטוח יהיה טיול יפה. אחלה. דנה! הטיול שאנחנו רצינו שאתם תקבלו כיד המלך. למה אתם אחר כך תבואו לאברהם ותגידו לא רוצים לצאת? הדילים האלה רק נעשים יותר יקרים, תאמינו. כל אחד עוד 10 שקל, מספיק. מספיק, חייך. יש לו שבכל ההקלות זה. מה העניינים? לא בסדר, מה קרה? מה אתה אומר על טורקיה? מה עם לא יודע. ומה עם פורים? בפורים. פורים אני חולב לילה. אוקיי? טוב מאוד. חולב, אני אשכח את הרפתן. מה אתה אומר על טורקיה? זה אישי אני מבינה. אוקיי, ומה אתה אומר על פורים?
כולם ליצנים. אוקיי, חוץ מזה? יהיה טוב. זהו. אם יפסיקו עם הצרות עין, אז יהיה טוב. ולא כל אחד יסתכל לשני בתוך הצלחת. כשטוב לקיבוץ, אז טוב גם לחברים. מה יהיה? זה ייפול בעריכה, אל תדאג, זה ייפול בעריכה. כל הקטעים הסודיים, יש פה את פנחס בחוץ. תחכה אותי. לא, זה יהיה קטע. תחכה אותו, העיקר תפסת אותו צוחק, תאמין לי, יש ימים יותר עצובים. לפעמים אני פותח את הטלפון, חושך בעיניים. אני מראה לך פה, הם אכלו את הדיבלים, אכלו אותם. אני צריך להוציא לו את השלטר, ואחר כך שלא יבוא אליי יותר, שילך לאברהם, מה הוא בא אליי? תשמע, החבר'ה פה, הם צריכים לנסוע לטורקיה, מרוב לחץ התנפחו להם הבצם, שחררו את השטרונגול, יבואו אחר כך ואת העניין. זה העסק של הצעירים. באמת אין לי זמן. כל היום את מתעסקת רק בזה, רק את אומרת אין לי זמן. הלוואי. זה מעניין! חבר'ה, לאן אתה הולך? את הדלת לא סגרתם למטה, תוציאו את הכלבים בחייכם, תוציאו... מי? אתה אחראית פה? אז בסדר, אני אתן לך לצלם. אבל אל תעשי לי בושות. את מכירה את לקי? לקי! לקי היא ברחה לי, טוב, אני אחזור אלייך אחר כך. את המסך ואת העריכה. יעבור. קאט! קאט! בואי חביבי! תראה איזה יופי! מי ישלם את החשבון? זה החשבון של הטיול. חבר'ה, לא לדאוג לחשבון. מה זה דאגה שלך? מה אכפת לך? אני אמרתי יהיה טיול בחייכם. מה כאן החבר'ה? זה כיף. יש מקום בשביל כאלה? הנה, סטולניק. הם עושים לי הפתעה אחרת, נוסעת לטורקיה, תראי אותה. היית רוצה? חסרים לי ארון, חסרים לי בגדים בארון. אני לא יודע מה יהיה. אני יוצא לטיול, לא יודע. קופת בית, יהיה סגור, זה מה שיהיה. כן, אוקיי. אוי ארנון, אל תשאל מה קרה. אוי ארנון, שכחתי את הדרכון. נגמרו לי המילים. נגמרו לי המילים. אין לי כוח להתכופף. הכל מלחיץ אותי, אני רק חושב מה יהיה אחר כך. שום דבר לא מסתדר לי בראש. אפילו מזוודה אני לא מסוגל לסחוב כמו בן אדם. לא מבינים אותי, חושבים שזה בא להם מהשמיים, על העצים. אבל לשמור על החיוך, חבר'ה, לשמור. פרפר נחמד, פרפר נחמד. שב אצלי על כף היד. רק תעשה טובה גדולה ואל תשב בתוך הבטן, כי מרוב פרפרים בבטן אני לא נרדם בלילות. והצרות העין של החברים מקשה עליי את החיים. אז הבטחתי להם טיול שעוד לא ראו.
בית מלון, 5 כוכבים, נוף משגע, משגע. אמא שלך הייתה נופלת אם הייתה שומעת את זה עכשיו. אפילו שאני לא מכיר אותך. הנה אנחנו. הנה איזה יופי, בואי ממלא, בואי. אנחנו נכניס את התיקים. אני כבר את הסיפור של טורקיה מכיר מקרוב. אני הספקתי לכסח שם כמה עמודים או עצים, אני לא זוכר, זה היה יותר מדי בהיסטוריה, אבל את יודעת מה? אני חושב... איפה את הולכת? אני לא יודעת לאן אני נוסעת. מה אכפת לי? אני רוצה לנסוע רחוק רחוק. אבל אני סידרתי לך מתנדב. אני יודעת, יש לך מתנדב, ואחרי הצהריים תבוא בחורה מנעלה. בינתיים מה שאני יכולה להגיד לך זה שלום. שלום, שלום, שלום. ביי. אם אני נוסע... אני הולך לטוח, אני מתפרק. אותי אתה יכול לצלם עד מחר בבוקר, אני לא נוסע. זה לא אני לא, הנה מלכה מלכה. את טועה בהחלט. בבקשה, לא. זה חזק, חזק, זה חזק. אני הייתי בטורקיה 4 פעמים, אין לי מה לראות בטורקיה. זה לא מסתכל. הנה כתוב מלכה סברי. לא אני. בואי מאמה, בואי. תודה רבה. תצלמי אותי עד מחר בבוקר. למה לא? הנה, רפי יודע. רק לבצע. לא אני לא. חלמת אצלי ההתנגשות עם הטורקים? בערך. חזק. כן, אה? כן. זה לכם לא? אני שבוע הבא. מי ינציח אותנו? שבוע על אמא שלי. אני יוצא עם הרבה פרפרים בבטן. רגע, לא, אל תגבו בי. חבר'ה, אני אצלם את אל תגבו בי. קורטי, בכלל אני. זה הפיק של המילואים, את רואה? כן. ואת רואה זה אבק מתעלים. זה מאז. מה זה מאז? מאתמול. עושים במילואים וגם חוץ לארץ במילואים. זה כאילו לא הדבר. נכון. שמים תקית בקהל האוטובוס, ועומדים תקית בפני האוטובוס. זהו. גם במילואים מצלם אותך. אני לא יכולה לגלות. מה אתה צועק? מה? כן. את רוצה לשים את זה בדור שלי? בבקשה. 69. איזה מספר. איזה מספר? מיוחד. 69. מיוחד? איזה מצלמה? אם אני נוסע בחדר של ירום, אני אחר כך אומר שצריך הרבה סוכריות לקחת לדרך. אם הוא לא לקח סוכריות, אני הולך מהאוטובוס ונוסע אחר כך בחנות לקנות סוכריות.